אנשים, מה קורה? שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת ביוטי בוקס. טוב, אז בואו נפתח את הקופסה, כמו תמיד, אני פותחת את הקופסה מול המצלמה. אז אני מאוד מאוד אוהבת את העיצוב של הקופסה הזאת, נראה לי זה העיצוב הכי יפה שעד היום ראיתי אצלהם. זה העיצוב מאוד קיצי, הם גם עשו עומרי מאוד יפה, שילבו ככה צבעים. ובואו נראה מה יש פה. טוב, אז... וואי, יש ריח טוב לקופסה, יש להם קופסאות בריח ממש טוב. והנה הכרטיסייה, ובואו נראה מה יש לה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. שבעה מוצרים, זה כבר C. וכמו תמיד, אני מראה לכם איך זה נראה מבפנים, וואו, הכי יפה שלהם עד היום, אני חייבת לומר. טוב, אז הדבר הראשון שאני רואה פה זה בושם של ורסאצ'ה, בושם לאישה, בואו נראה. זה בריח לימון ויסמין. איפה זה? הנה זה. טוב, כן, כמו שאמרתי, דוגמיות של בשמים לא כאלה מלהיבות אותי, כיף לזרוק את זה ככה לאיזה תיק נסיעות לחול. כן, אז פה יש בעצם את כל השילוב של הפרחים, וככה הבושם נראה בגדול, וכן, מה אני אעשה עם זה? זרקתי לפח. טוב, זה הדוגמי. יש לזה ריח מאוד חגיגי ככה לערב, מגניב. אז אני רואה שבגודל מלא זה עולה 349 ל-50 מיל. הדבר הבא שאני רואה פה זה לאוקסיטן קרם ידיים, שזה זה בעצם, וזה בגודל נסיעות, כן. אני יודעת, כן. אז אני יודעת שה... קרמים לידיים שלהם מאוד טובים, מועשרים בלחות. הרבה אנשים אוהבים את הקרמים שלהם. וואו, ריח פרחוני כזה, וואו, נפלא. זה בריח פריחת הדובדבן. יש את זה בגודל של 30 מיל, שזה עולה 49, ויש את זה בגודל 75 מיל, שזה עולה 101. הדבר הבא שאני רואה פה זה מישיסיידו, שזה סרום. הסרום מאוד טולרנטיבי לשיפור כוח ההגנה הטבעי הגלום בעור כנגד תהליכי ההזדקנות. מומלץ לכל הגילים, לכל סוגי העור. וואלה. אז בעצם זה, ורשום פה שזה מומלץ לכולם, שזה ממש מוזרי, כנראה זה מתאים לכל סוגי העור, כמו שהם רושמים. זה ב-50 מיל עולה 1,050 שקל. הגזמתם. וואו, זה לא יקרה. אני לא הייתי קונה את זה בגודל מלא, אם לומר את האמת. אפילו אם זה היה הדבר הכי מושלם בעולם. אז בעצם ככה הדוגמית נראית. הדבר הרביעי שאני רואה פה זה בעצם מסבון של פעם, שזה קרם ידיים. הנה זה. חמוד. הביאו ממש דוגמית מכבדת, כמו שאומרים. זה ממש, הכל פה מתאים לגודל נסיעות. אז בוא נפתח, אני אריח. וואו, איזה ריח זה, מה זה? יש איזה ריח מיוחד. ידעתי שזה מכיל מנטה. יש איזה ריח של מנטה, וואו, אלוורה יש בזה. אז זה ב-150 מיל עולה 59. המרקם של זה מאוד קרמי מוצק כזה, חמאתי אפשר לומר. קצת שמנוני, אבל שמנוני שנעלם, כזה נספג טוב. טוב, אז יש לי פה גם אהבה תחליף ניקוי, גם בגודל נסיעות. זה בעצם משמש שלוש פעולות במוצר אחד, שזה גם חלב פנים, גם מי פנים וגם ניקוי אזור העיניים, וזה גם מסיר לכלוך, ככה איפור, כל השטויות האלה. אני חושבת שקיבלתי כזה פעם, כן, היה לי כזה פעם, זה נחמד מאוד. אז זה ב-250 מיל עולה 95 שקלים. הדבר השישי שאני רואה פה זה משהו שאני מתרגשת לקבל, כי פעם קיבלתי גרסה אחרת שלו, וממש אהבתי. אז בעצם זה מסיכת פלא לשיער פגום וחסר חיוניות. זה מלוריאל לביב. בדיוק נגמרו לי כל המסכות לשיער, אז... וואי, יש לזה ריח פרחוני. אני אוהבת ריחות פרחוניים. פשוט מורחים את זה על השיער במקלחת ל-60 שניות, מורידים את זה ואז השיער פשוט מרגיש כזה רך וכיפי והוא משקם אותו, ככה מקים אותו לחיים, ואני זוכרת שהשתמשתי בו וממש התאהבתי בו כבר.
אז הוא עולה 40.5 שקלים. כן, זה 200 מיל, זה בגודל מלא כמו שאתם רואים. והדבר הבא שאני גם מאוד מתרגשת להשתמש בו זה... שאת האמת ראיתי הרבה אנשים משתמשים בו לאחרונה. זה בעצם מגרניה, זה דאודורנט, נאו, זה השם של זה. וכן, זה קרם יבש, מכיל קרם לחוט, ולא מותיר סימנים לבנים על המדים. אני יותר מדי זמן בצבא. על הבגדים, על הבגדים, כן. אז זה 40 מיל, כן, וזה עולה 30 שקלים. קצת יקר לדאודורנט, לא? בכל מקרה זה ל-48 שעות. אז בעצם פותחים את זה ולוחצים, ואז פה בפסים יוצא כל החומר, ופשוט מורחים בבית צ'כי, נפלא. אז בלי אלכוהול, אני אוהבת דאודורנטים בלי אלכוהול, זה טוב. זה בריח פירות פרחוני, כמו שאומרים. טוב, אז זהו, לא נשאר יותר כלום. אני חייבת לומר שזאת הקופסה הכי טובה שעד היום קיבלתי מביוטי בוקס, ולא קיבלתי הרבה קופסאות של ביוטי בוקס, אז תעשו את החישובים לבד. כן, אני לגמרי מרוצה מכל דבר ששמו פה, יש יותר, יש פחות, אבל סך הכל מרוצה. לגמרי הייתי חושבת לרכוש את הקופסה הזאת אם לא הייתי מקבלת אותה לסקירה, היא פשוט... קופסה באמת מוצלחת לפי דעתי. תגידו לי מה דעתכם. טוב, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואני אוהבת אתכם. ביי! Cause I just wanna look good for you, good for you. Let me show you how proud I am to be yours. Na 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 na. Good for you, good for you.